אדם מתקן את ליבו על ידי שהוא זוכה למידת ערך אפיים. מה הכוונה? מהי ערך אפיים? הרבה פעמים מתנהגים איתנו, מדברים איתנו, או שההנהגה של הקדוש ברוך הוא איתנו לא בדיוק כמו שהיינו רוצים, לא נעים לנו לפעמים, קצת מבזים אותנו, קצת מצמצמים אותנו, לפעמים הסתרת פנים. ערך אפיים הכוונה לקבל בסבלנות את כל מה שעובר עלינו. שאף על פי שלפעמים אנחנו רואים מצבים לא נעימים, עם כל זה לקבל את זה בסבלנות, לא לכעוס, לא להקפיד, לא להיות קצר רוח, אלא להבין, עכשיו ככה השם מנהיג אותנו. זה נקרא ערך אפיים. אומר רבנו, כשאדם זוכה למידת ערך אפיים, על ידי זה הוא זוכה להרגיש בלב את מה שהוא יודע במוח. וזה מעלה מאוד מאוד גדולה. הרבה פעמים אנחנו, ברוך השם, מתפללים. אנחנו אומרים, השם, שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. אבל שפתנו אמרו זאת, וליבנו נמצא עכשיו בקצה השני של כדור הארץ. את כל החשבונות בבנקים, את כל הפוליטיקה, הכל, אנחנו חושבים באותו רגע. מדוע? מכיוון שאנחנו לא מצליחים להרגיש בלב שאנחנו עומדים ומדברים עם הקדוש ברוך הוא. אומר רבנו, על ידי עבודה ומידת ערך אפיים שאנחנו מקבלים באהבה, בסבלנות, בהכנעה את כל מה שעובר עלינו, האדם זוכה להרגיש בלב את קרבת השם ולהאיר בתוך ליבנו את מה שאנחנו יודעים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.